ירוק מסביב לעולם. מה המצב, יא מרקסון? מה שלומך, מיכל כספי? בסדר. הייתי רוצה להתהדר בכך שאת צוחקת בגללי בכל פעם שזה קורה, אבל לא, זה עידו כהן. עידו כהן, אין מה להגיד. מה שלומך? בסדר גמור. צור, חדשות ירוקות מסביב לעולם. אכן. ואנחנו מתחילים בלב ליבה של אבי אם כל הדמוקרטיות, או ככה הם לפחות היו רוצים שיקראו להם, בבית הלבן. צפויה להתקיים היום ובימים הקרובים, תלוי את מי שואלים כמובן, ישיבה מיוחדת שתעסוק בהתחממות הגלובלית ובהתחת קרחונים בקוטב הצפוני. כן. עכשיו, בפגישה הזו השתתפו יועצים בכירים בתחום האקלים, אחד מהם הפרופסור קרלוס דוארטה, קוראים לו, מהמכון לחקר האוקיינוסים באוניברסיטת מערב אוסטרליה. הוא טען כבר לפני כשנה שייתכן שכבר בשנת 2015 לא ייוותר יותר קרח בקוטב הצפוני. תדמייני. למרות שאנחנו לא רואים את זה בנוף שלנו, את עוצמת עיניים ומדמיינת. אז תדמייני שלא יהיה יותר קרח בקוטב הצפוני. עכשיו, יש לזה בטוח השלכות, אנחנו מיד נדבר על מה בדיוק עומד שם על הפרק, ולמה זה משפיע, ובכלל למה זה מעניין את קובעי המדיניות בארצות הברית שצפויים לעסוק בנושא הזה. דבר ראשון, כבר דיברנו על זה. כבר בשנת 2012 נרשמה הצניחה המתועדת הגדולה ביותר בכמות הקרח בקוטב הצפוני. הוא ירד לשפל חסר תקדים של 1,000 שנים. אלף שנים לא ידוע על דבר כזה, כלומר על פי מודלים ודברים כאלה. זה לא שמישהו אי פעם מדד את זה לפני 1,000 שנים, לא היו כלים כאלה, אבל יש מודלים. אז ככה, זה לא בגלל שהאמריקאים מתעניינים בזה, לא בגלל שזה עלול לפגוע להם בהכנסות מעונת הסקי, ולא בגלל שהם אוהבים קרח או דובי קוטב, אלא בגלל שמדענים טוענים שיש קשר ברור בין התחת הקרחונים בקוטב הצפוני לאירועי מזג אוויר קיצוניים בכל העולם. עכשיו, את זה אנחנו יודעים, אנחנו מרגישים את זה גם על בשרנו. לפי דיווח שפורסם בגרדיאן, מזג האוויר הקיצוני מתבטא בגלי חום חריפים, כמו אלה שראינו למשל השנה באוסטרליה, שזה הגיע ל-54 מעלות צלזיוס בצל, שאני מזיע מהמחשבה על זה רק, בקרוב אצלנו. לא, לא, לא. לגל החום שהיה לפני שנתיים ברוסיה, בצורות קשות כמו שהראה בשנה שעברה בארצות הברית, שהייתה השנה השכונה ביותר בהיסטוריה שלהם, ואירועי אקלים קיצוניים נוספים במקומות כאלה. כנראה שכל זה מתחיל בקוטב הצפוני. שוחחנו עם הפרופסור דני רוזנפלד, מומחה לאקלים וחוקר התחממות גלובלית באוניברסיטה העברית, והוא הסביר לנו בעצם מה הקשר בין מחט לשחט. התחת הקרחונים גורמת לכך שהקוטב, לפחות בחלק הראשון של החורף, יהיה חם במידה רבה ממה שהוא היה ללא ההתחה של הקרחונים, כי מי הים עדיין חשופים. כאשר האוויר הקוטבי חם יותר, הוא נוטה פחות להיות קלו באזור הקוטב, וישנם חילופים רבים יותר של אוויר מהקוטב אל הרחבים הנמוכים, ואוויר חם מהרחבים הנמוכים שנע לכיוון הקוטב, והמפגש בין אוויר משני הסוגים גורם לתופעות מזג האוויר הקיצוניות ול שיטפונות, שלגים שאינם בעיתם וכיוצא בזה. אז אין ספק שיש פה הסבר קצת סבוך, אבל בשורה התחתונה, שינויים אקלימיים שקורים באזור הקוטב משפיעים על כל העולם, גם עלינו. נכון להיום, בשנת 2012, כאמור, הגיע הקוטב הצפוני לשפל החמור ביותר, וניצלנו את ההזדמנות, ואנחנו הרי חושבים על זה, כשאנחנו חושבים על התחת קרחונים בקוטב הצפוני, מה עולה לך בראש כשאת חושבת על קרח שנמס? שיטפונות, מים, דובונים. לא, אבל מה גורם לזה בעצם? הדבר הראשון. התחממות הגלובלית. נכון שזה ההיקש המתבקש. אז שאלנו, ניסינו לשאול את דני רוזנפלד בעצם, האם אנחנו מנחשים נכון, האם הוויכוח הזה בכלל הגיע לאיזושהי תוצאה, יש ויכוח, האם יש או אין התחממות גלובלית, יש כאלה שטוענים שאין, יש כאלה שטוענים שיש. כן, כבר דיברנו על זה כמה פעמים, שיש כאלה שאומרים שבכלל אין דבר כזה התחממות גלובלית. נכון, פשוט להזיע מכפות הידיים זה משהו שהוא בשגרה לגמרי. אז הפרופסור דני רוזנפלד לא משאיר שום מקום לספק בשגרה. אני חושב שהוויכוח הוא הוכרע. קיימת חמות גלובלית, הוויכוח אינו על קיומה, אלא על המידה של אחריות האנושית למידת ההתחממות הזאת, והאי ודאות העיקרית היא ביחס להתחממות העתידית, עד כמה אנחנו צפויים להמשך ההתחממות, או שמה אנחנו עכשיו הגענו באופן מחזורי לתקופה חמה, ואחר כך תתקרר. אולי. לכאן או לכאן, אז בסופו של דבר יש התחממות גלובלית. האם אנחנו גורמים לה? זה הוויכוח הגדול שנותר באוויר. בואי נודע על האמת. זה אנחנו גורמים לה, כן. אפשר תמיד לשאוף לשינוי. זה לא משנה אם התשובה ברורה או לא ברורה. אפשר תמיד לעשות שינויים קטנים כולנו. אם נראה שהכל מסתדר,
אולי אנחנו הוכחנו שיש קשר. הלוואי. מי יודע. מעבר לכך, באמת אנחנו ממליצים לכם, לאנשים באופן כללי, ללמוד את תחום האקלים, הגניוס האנושי, היהודי כאן במדינת ישראל, וגם באוניברסיטה העברית, ממנה רוזנפלד מגיע, פרופסור רוזנפלד, יש שם הרבה מאוד שמות שנתפסים כמומחים מאוד גדולים בתחום הזה, בתחום האקלים, בכל העולם. שווה ללכת ללמוד את זה. אולי נהיה יותר חכמים בעתיד. סבבה, נלך להירשם יחדיו אחרי הזה. משהו קצת אחר, השחקן מועמד האוסקר, ג'יימס קרומוול, שאנחנו מכירים למשל מהסרטים גרין מייל, די ארטיסט, מהסדרה עמוק באדמה, את מכירה אותו? עמוק באדמה, מה הוא שיחק שם? אני לא זוכר את הדמות. אני גם לא צפיתי בסדרה הזאת יותר מבפרומואים שלה, אבל... מה אני אעשה? אי אפשר את הכל. בתור חובב דקסטר אתה חייב לראות. אל תגלי לכולם. אז הוא מאיים כי יפעל כדי למנוע את המשך קו הנפט הקנדי-אמריקני קייסטון XL קוראים לזה, שזה לא סתם נשמע כמו משקה אנרגיה, זה באמת קו, איך אומרים, צינור נפט מאוד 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 רציני. בראיון לתקשורת הקנדית אומר השחקן בין ה-73 שאם יאושר המשך התוכנית להערכת הצינור, הוא יקשור את עצמו לטרקטור. אני יודע שקנדים רבים רואים בצינור הזה הרבה כסף, הוא אומר, אבל אנחנו הורגים את כדור הארץ. אם ההצעה להמשיך את הצינור הזה תעבור, כנראה שיקשור את עצמי לטרקטור. בשלב מסוים, הוא אומר, מגיע הרגע שבו אתה חייב לעמוד את שלך, אחרת אתה אחראי על כל מה שקורה לך. אמר וצדק. נספר שצינור הנפט קיסטון מתחיל באלברטה שבקנדה ומסתיים היום באילינוי בארצות הברית, אורכו כ-3,500 קילומטרים של צינור נפט. זורמות בו מדי יום כמה חביות נפט, מיכל כספי, תזרקי מספר מוגזם ככל שאת יכולה לעלות על דעתך. 2,500. אז זהו, קצת יותר? 7,000. קצת הרבה יותר? 10,000. 590,000 חביות נפט זורמות בקיסטון מדי יום, והצינור הזה צפוי להערכה עד טקסס, שתוסיף לו עוד כ-2,500 קילומטרים. רק תדמיינו רעידת אדמה שתפנצ'ר את הצינור הזה בשני מקומות, והיה לכם אסון אקולוגי חסר תקדים, שאין לו שום פתרון ניכר לעין, לפחות לא לי. קרומוול לא תומן את ידו בצלחת, זו לא הפעם הראשונה שהוא מדבר על נושאים סביבתיים. לפני כחודשיים הוא נעצר בהפגנה נגד אוניברסיטת וויסקונסין בארצות הברית, ששם משתמשים, תאמיני או לא, בחתולים כחיות מעבדה. ככה זה נשמע כשעצרו אותו. Regents are looking the other way while UW Madison lies to the public about abusing cats and squandering taxpayers money on cruel and wasteful experiments. As many as 30 cats אז הוא צורח וצורח ונכנס להפגנה שם ונעצר תוך כדי ההפגנה, כשהוא בעצם קורא להפסיק את השימוש בחתולים כחיות מעבדה. אנחנו יכולים רק לתמוך בו ולהגיד שהיא כן ירבו כאן. אני מקווה, והסתכלתי עכשיו על תמונה שלו באינטרנט כדי לראות מי הוא ומה הוא, אז הוא שיחק את החבר של האימא בעמוק באדמה. רק שתדע, אוקיי, אז עכשיו אני יודע. אז עכשיו אני נותנת לך מי זה. איתי מרקסון, נעמת לי מאוד. תודה רבה. ותמיד, כמו כל שבוע. תבוא גם שבוע הבא, אתה יודע מה, יאללה. אני אשתדל. קיבלת עוד שבוע. תודה. תודה, תודה.